ביוטיוב, הנה הפרק הרביעי של הבית הגדול. היום נראה לכם חיות מסוכנות. ובואו נתחיל. הראשון זה, כמו שאתם מכירים אותו, המפוצצן הרשמי, קריפר. תראו את הפרצוף שלו, דפוק לגמרי. זה לי, אולי. ונמשיך, פשוט הסקלטון עכשיו יישרף, אז לא נורא. הנה הסקלטון, תכירו. הוא יורך עצים, והנה מישהו מאוד שלא תרצו להכיר, העכביש. אתם חושבים שהוא חלש? הוא מהיר מאוד, חזק מאוד, וזה הכי נפוץ שיש, הזומבי. הוא לפעמים יוצא עם חרב, לפעמים יוצא עם כל מיני דברים, והנה מה הם מביאים, חצים, הזומבים מביאים בכלל, אוכל שלהם שמחשמל אותנו, לא מחשמל, הורג אותנו, וזה חיה יחסית לא מסוכנת, שזה הסליים בול, סליים ריבוע. לא מסוכן, גמיש, ועוד. ותראו, הנה זה חיית גיהנום, שתראו עכשיו, והיא הרוח, כמו שאתם רואים. היא יודעת לעוף, כמו שאתם רואים. כשהורגים אותה היא נותנת חומר כדי ליצור TNT. ובסוף נראה לכם גם איך בונים שער לגיהנום. זה זומבי פיגמן, זומבי מעורב חזיר. כמו שאתם רואים, הוא יכול גם לייצר תינוקות. אבל עכשיו לא יצא לו. תראו, זה חיה מאוד מסוכנת, שעדיף לכם לא להתעסק איתה, כי היא לוקחת בלוקים והורגת תוך מכה. קבלו את האנדרמן. אם אתם נותנים לו מכה, הוא פותח את הפה. ואז נעלם לאן שהוא. וזה גם עכביש, אבל יותר קטלני כאילו. שהוא עכביש מנהרות. עכשיו בואו נמשיך. ועכשיו נראה לכם עוד חיות מאוד נגיד שהן מסוכנות כאלו. יש חיה אחת שהיא לא מסוכנת. זה חיה, רק אם אתה נוגע בה, היא מתחילה לעקוץ איתך. וזה חיה גם מאוד מסוכנת. אל תתקרבו אליה, היא זורקת כדורי אש. רק אם מרביצים לה, ובסרווייבל היא זורקת, והיא נשרפת באור. זה מגמה, כדור אש, מגמה, שהוא קופץ. זה הטלף, וזה הקוסם, ועכשיו נראה לכם איך בונים שער לגיהנום. שער לגיהנום מאוד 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 קל איך בונים אותו. עושים 4 בכל בלוק. זהו ככה. ופשוט, דקה יצא לי יותר מדי קטן. והנה, השער הגיהנום. אתם נכנסים, עדיף לכם לא ליפול, כי מלא למטה אנדרמנים. ועד כאן, מיינקראפט, הבית הגדול.